אקו ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש אקו, אני מאוד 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 אוהב את מזמין הערב. אני מרגיש אליו כמו אל בן שלי, אל ילד שלי. מורז, הוא היה מורז, היום הוא רבי מורז. הוא אחד שעוסק באמת במלאכה קדושה שאין אהובה ממנה אצל הקדוש ברוך הוא, וזה מעלת זיכוי הרבים. בכל מקום שהוא יכול הוא מקדש שם שמיים ומגדיל שמו ברבים של השם יתברך. ואני כל כך אוהב אותו וגאה בו, שאני מודה לקדוש ברוך הוא שלפני 7 שנים בערך זכיתי להכיר אותו. אקו, השיעור שבחרתי הוא לא סתם בחרתי אותו. השיעור שהכנתי הוא לא סתם הכנתי אותו. אני, מי שמכיר את השיעורים שלי, אני גם ענייני דאומה, מה שקשור ליום, מה שקשור לשעה, מה שקשור לרגע, מה שקשור לעם שלנו. אנחנו בתוך 10 ימי תשובה. אנחנו בתוך 10 ימים שבהם אנחנו אמורים לחזור בתשובה. אמורים לשנות את מעשינו, את דרכנו, את דרכנו הרעות. ומי שלא משנה את זה בעצם מפספס את המהות. באנו לפה לעולם הזה לעבור דרך פרוסדור צר מאוד. כל העולם כולו, כותב רבי נחמן, גשר צר מאוד. זה גשר, ולא סתם כתוב גשר. על גשר אי אפשר לעשות פרסה. על גשר לא משנה אם עצרת, נתקעת, טעית, אתה חייב להמשיך קדימה, לזוז, להמשיך הלאה. למה הגשר הזה צר? הוא קצר? הוא צר. לא כתוב אבה, לא כתוב עם שוליים. גשר צר מאוד. העולם הזה צר מאוד. הוא קצר מאוד. כמו שאומר התנא הקדוש, כמו שאומר פרקי אבות, היום קצר והמלאכה מרובה. אתם הצעירים פה שיושבים כאן, יום אחד תגיעו לגיל של האיש המתוק הזה. יום אחד גם אתם תהיו מעל גיל 50. ותאמינו לי, ההבדל ביניכם לבינו זה מעל 30 שנה. תשאלו אותו, זה עבר לו כמו שנייה אחת. תאמינו לי. העולם הזה עובר מהר, נגמר מהר. השאלה זה לא כמה חיינו, זה השאלה אם חיינו נכון ואיך לחיינו. אני בשיעור הזה רוצה להביא את כולנו לחיות נכון. מי שמסביר לנו איך לחיות נכון, זה דוד המלך עליו השלום. שמורס באוטו אמר לי, הייתי רוצה שיעור מספר תהילים, אז לרגע קפאתי, אמרתי, טוב, כבר הכנתי שיעור. הוא לא ידע שהשיעור שהכנתי זה לא רק מספר תהילים, זה מתחילת ספר תהילים. זה מהמילים הראשונות של ספר תהילים. זה בעצם מהפתיח שפותח איתו דוד המלך עליו השלום. והוא פותח באשרי האיש. הוא קורא לכולנו אשריכם, אבל יש לזה לא תנאי אחד, אלא 3 תנאים. אומר דוד המלך, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. דוד המלך אומר, אשריך, רבי מורז האהוב שלי, לא לזה שיש לך כיפה יפה על הראש. לא לזה שאתה מניח תפילין בבוקר. לא לזה שיש לך כיסוי פה באמת כמו של הבן איש חי. ממש עם בובו, קריות אוויר בן פורת יוסף. לא עלייך ששם הכיסוי, אומר דוד המלך, אשרייך. לא עלינו ששומרים שבת, דוד המלך אומר, אשרנו. הרי החל, אומר מדרש תהילים, להתחיל דוד באשרי, הרי אשריך זה דבר חיובי. אז בוא תגיד לי מה חיובי. דוד המלך אומר, לא, אשריך זה דבר חיובי, רק אני אגיד לך מה חיובי לעשות, זה לא לעשות 3 דברים שליליים. איך מתחיל דוד המלך? בוא אני אראה לך מה אשריך. אשריך, סור מרע. לא פעם, לא פעמיים, 3 פעמים. על מה? אני מבקש לך, אומר דוד המלך, להיזהר מעצות של אנשים לא בני תורה. אם אתה שומע לעצת חבר, ילד, נער, מושפע, או לאיזה עצת אדם זקן, לא בן תורה, זה בעצם עצת רשע. כי כל מי שלא הולך על פי דרכה של תורה נקרא מרשיע, הוא בגדר רשע. לא שהוא חס שלום איזה רשע, אני לא בא לדבר עליו. יכול להיות שהוא אדם טוב עם לב טוב,
אבל ההצעה שלו היא לא הצעת חכמים. יש הצעת חכמים ויש הצעת רשעים, אומר המדרש. אומר שאתה בא לשאול שאלה הצעת חכמים, לא בכדי תלמידי חכמים נקראים חכמים, כי יש להם חוכמת חיים. שאתה רוצה ללמוד חוכמת חיים, תבוא למי שלמד חיים, למי שעבר חיים, למי שלומד בספר החיים. כותבנו בספר חיים. באיזה ספר? אומר, כתוב אותי אבא בספר שלך הקדוש. מי זה ספר חיים? מי לומד ספר חיים? מישהו תלמיד חכם. רבותיי, שאדם בא לקבל עצה, אף פעם אל תקבלו עצה מאדם רשע. זאת אומרת, שהוא אדם שאין לו הסתכלות תורנית. הוא לא מסתכל קדימה. קבלו עצה רק מאדם שרואה קדימה. ומי הוא הרואה קדימה? הוא התלמיד חכם. מי הוא החכם? הרואה את הנולד. מי רואה את הנולד? התלמיד חכם. הוא יודע להגיד לך על זה שעכשיו ילד, נולד לך, הוא יודע להגיד לך מה השם הנכון לקרוא לו. מי נכון שישב עליו סנדק? איך נכון לחנך אותו? באיזה בית ספר? ובאיזה כיתה לשלב אותו? למה? הוא רואה קדימה. הוא רואה מהלכים שאתה לא רואה. בא אליי בחור, אומר לי, אני כל כך אוהב את השיעורים שלך. אתה כל כך מדבר על כיבוד הורים. אני כל כך אוהב את השיעורים על כיבוד הורים, על רבנו. אני רק התחתנתי שנה ראשונה. אשתי אומרת לי, אני כבר לא יכולה יותר. אבא שלך לא מפסיק להשפיל אותך ולבזות אותך. יהיו לנו מחר ילדים. זה מה שהם יראו, אבא מושפל. אתמול זכיתי והייתי בשיעורים פרטיים, סגורים, לא לקהל הפתוח. באחד השיעורים הייתי בחולון בפנטאוס של בחור מתוק מדבש. באמת, איש מתוק, אלי שמש. והיה איזה בחור מתוק שישב מאחורה שם, והוא ניסה ככה דווקא לבוא לצד ההורים בקטע הזה. ואמרתי לו, תראה, כלל ההלכה יחיד ורבים, הלכה כרבים, יש בתורה כלל ויש יוצא מן הכלל. אז הוא קצת ניסה להגיד, אבל כבוד, אמרתי לו, אין פה כבוד. על מה אני מדבר? אני אתן לכם דוגמה. בא לי בחור שאבא שלו משפיל אותו ליד אשתו. כל מילה שנייה עוקץ אותו, כל מילה שנייה קורע אותו, כל מילה שנייה מנמיך אותו, כל דבר שני עושה ממנו אפס. והבחור אומר לי, רבנו, תראה, נגיד לך את האמת, מניסיון עם אבא שלי, שהייתי גר בחוץ לארץ, הוא היה מטורף עליי. שחזרתי לביקור, הוא התייחס עליי כמו למלך. שאני נוסע מדי פעם וחוזר, אבל שאני קבוע לידו, אני נגמר ממנו. אפילו פעם גרתי בדרום הארץ, ושגרתי בדרום הארץ, הוא התייחס עליי כאל הבן הכי אהוב. אבל שחזרתי לגור קרוב, הוא פשוט תרכיב אותי. הוא גמר אותי. מחר יהיו לי ילדים. מה הם יראו? אבא מושפל? שאל אותי מה לעשות. אמרתי לו, תראה, מי שמכיר אותי בעניין כיבוד הורים, אני חושב שאין מי שמדבר על זה יותר ממני. זה לא נושא שמשתלם לדבר עליו, כי כשאתה מדבר עליו, תמיד מישהו מרגיש לא נעים בקהל, כי כולנו חסרים בכיבוד הורים. ואני מדבר על זה הרבה, כדי שאני יודע איפה חסרים אנחנו. אמרתי לו, יש לך מצווה גדולה לכבד את אבא שלך, אבל לא פחות מזה לעזוב את המקום שאתה גר בידו. אל תגור ליד אבא שלך. מה, רבנו, באמת? אמרתי לו, כן. למה? אמרתי, תראה, אני מסתכל קדימה. הרי אתה מצווה לכבד אותו. אבא שלך לא אדם חולה. אם היה אדם חולה וצריך טיפול, הייתי אומר לך לא להשאיר אותו. אם הוא אדם שותה, מסכן, איבד את המוח, הוא איזה אחד שהמוח והוא לא חברים, מסכן. רבי חיים פלאג'י המטפל בהורים, שאומר, היו שותים וטיפלתי בהם. אבל אבא שלך אדם בר דעת, שעושה את זה מתוך מודע שהוא כזה. אין מצווה להיות מושפל על ידי אבא. וגם אין מצווה בסוף שתשנא אותו. אתה רוצה תשובה כנה? לפי מה שאתה מתאר פה, אתה כבר שונא אותו. אומר לו, מה זה שונא אותו? אני לא יכול לאהוב אותו. אמרתי, יו, אתה גם תגיע למצב שלא תוכל לכבד אותו. כי שיש אהבה לבן אדם, יש גם כבוד אליו. שנעלם האהבה לבן אדם, גם נעלם הכבוד אליו. כי הכבוד מגיע אחרי שאתה איפשהו מרגיש אליו איזשהו, איזה אהבה, חמלה, רחמים, משהו. ואתה מאבד את זה. אמר לי, הרב, אני בטוח, זה הצעד. אמרתי לו, צדיק שלי, זה הצעד. אתה מפתיע אותי, אומר לי, אני פחדתי לשאול אותך, אבל למה? אמרתי לו, תראה, אני רוצה שלושה דברים להשיג. דבר ראשון, כיבוד הורים. אם תשאר קרוב אליו, לא תכבד אותו, אתה תענה לו. אתה תתפוצץ עליו, אתה תתחצף אליו, אתה תעבור על מצוות כיבוד הורים, למה? דבר שני,
הילדים שלך לאן גודלים? לראות אבא מושפל ואומלל? הם בסוף יתנהגו אליך בדיוק כמו שאבא שלך מתנהג אליך, כי הם יגידו, אם סבא אומר שאבא מפגר, אבא מפגר. דבר שלישי אמרתי לו, וזה לא פחות חשוב, אתה יום אחד צריך פסיכולוגים, פסיכיאטרים, כדורים, ולא בטוח שאשתך שם תוכל עוד לעזור לך, אפילו חשק לאישה ולילדים לא יהיה לך. כי אדם שהוא מתוסכל ומושפל, זה אדם שהוא גמור. זה אדם שהוא גמר את הסיפור. זה מה שאומרת התורה. שלושה דברים אל תעשה. אל תלך בעצת רשעים. אל תלך להקשיב לרשע. למה מה שהוא יציע לך, ייגמר לא טוב בחיים שלך. מה שהוא יציע לך, יהיה עם איזה אינטרס ונגיעה. מה שהוא יציע לך, זה יהיה לא לטובתך. לכן אומר דוד המלך, אם אתה בוחר לך חבר רבי מורז, שהחבר שלך יהיה איזה בן תורה, איזה אדם יראת שמיים, איזה אדם עם משקל של תורה, שלא אינטרס, לא אכפת לו מה יש לך בכיס, אלא אכפת לו כמה טוב יהיה לך בלב. זה אומר דוד המלך. אומר, אשרי האיש, אשר לא הלך בעצת רשעים. קודם כל, תימנע מלהקשיב לרשעים. אתה שומע איזה תוכנית רדיו, כל אחד והדעות שלו. אתה משוגע. זה עצת רשעים. אתה עכשיו יש לך חבר מושפע. אומר לך, בוא, יש איזה אחד פה, צריך לקבל איזה מכה. בוא, זה, ואתה מפגר, הולך אחריו. בסוף אתה רואה נער ועוד נער ועוד נער ועוד נער. 15 בחורים צעירים בגיל שלכם, 14-15, מקים ילד, מתעללים בילד. למה? כי חבר הביא חבר. כי חבר השפיע על חבר. כי חבר אמר לחבר, בוא, זה נכון, הוא מלשין, הוא כזה. בוא, נפרק אותו, נעשה לו. ואז אתה רואה סרטון מזעזע, שמי שלא יזדעזע, איבד את הנפש, את הרגש היהודי. איך זה הגיע לזה? עצת רשע. שחבר אומר לך, בוא, תעשה, תנסה. חבר אומר לך, כך, אתה תנסה, תעשן. כך איזה אחד, זה משהו, זה לא סתם פייסל, זה פייסל עם שפם. אומר דוד המלך, אני לא רוצה שעכשיו תשים כיפה, תניח תפילין, תלית עם אבנים של סברובסקי, זה יפה, אבל לא על זה אשריך. אשריך דבר ראשון, שאתה לא תקשיב מהיום לעצת רשעים. מי זה רשעים? כל מי שלא הולך בדרכה של תורה. הלך בדרכה של תורה, זה עצת חכמים, זה עצת צדיקים. לא הלך בדרכה של תורה, זה עצת רשעים. אפילו יש לו לב טוב, איזה שדרן ברדיו, או איזה מיסטיקן, חרטטן, שאומר לך, איזה מזל אתה, מזל נחס. אל תקשיב להם. חבר שלך אומר לך, בוא, אוסול, ילד בן 14 יודע מה זה אוסול. ילד בן 13 אומר לך, בוא, תהיה גברי. אתה יודע מה זה גבר? בוא, זה עצת רשע, אומר דוד המלך. כל הבעיה שאתה רואה היום בחוץ, אומר דוד, זה כי יש עצת רשעים. אם היה עצת צדיקים, עצת חכמים, היה פה טוב. ומלא הארץ טוב היה. ולא מלא הארץ חמאס, לא מלא הארץ זימה. אבל כל אחד יודע לעץ לכולם. עצת אחיתופל, עצת רשעים. אומר דוד המלך, דבר ראשון, קבלו על עצמכם. תתרחקו מעצות של אנשים לא בני תורה. לא בני תורה אמיתיים. לא אנשים יראת שמיים. אם יראת שמיים, הוא יצא לך את מה שהכי טוב לך. הוא ייתן לך עצה, שרק בעצה הזאת ירפא אותך. אתם יודעים, סיפרתי את זה באיזה שיעור. היה ויכוח בבית כנסת. מי יעלה? שליח ציבור? השנה של אבא. יש עניין. לעלות שליח ציבור. אז בא אחד, אמר, לא, אני עולה שליח ציבור. אמר לו, לא, אני עולה, זה השנה של אבא שלי. אומר לו, זה השנה של חמי. אמר לו, אתה משווה חם לאבא? אמר לו, אבל זה שנה של חמי, אני עולה. אמר לו, שנה של אבא שלי, אני עולה. ישב בבית כנסת בצד ימין, אורח כבוד, שהם קלטו את זה, מתביישו. ישב הרב שלמה זלמן אוירבך, אחד הגדולים, להגיד את השם שלו זה בעלה. הוא שמע את הוויכוח, אמר, אתם תקבלו ממני? אמרו לו שניהם, מה שהרב יגיד קדוש. אמר להם, מה הוויכוח? תראה רבנו, ביורצייט, בשנה, יש עניין לעלות שליח ציבור, זה עניין גדול. כתבו רבותינו, בלפולנו. אמר להם, מי זה בשבילך הנפטר? אמר לו, אבא שלי. אמר לו, בשבילך? אמר לו, חם שלי. אמר לו, אתם מקבלים? אמרו לו, כן. אמר, אם ככה אני פוסק שזה שהחם שלו, יעלה.
אמר, למה? אמר, תראו, יש לזה סיבות, יעלה, חבוד. כולם היו, מה, אתה משווה חם לאבא? אבא זה אבא, חם זה חלום. תראו איך הוא קשב קדימה, יצאת חכמים. שאלו אותו בסוף, רבנו, למה זה עם החם? אמר להם, תראו, קודם כל, אם אתם רוצים לעלות הנשמה, יש לה נפטר. מה הנפטר צריך יותר מהכל? מידות טובות, ויש מידה יותר יפה מבטרנות. עצם זה שהוא ויתר, זה נחת רוח לנשמה גדול. יותר מאשר על השליח ציבור. דבר ראשון. דבר שני, כתוב, לא מצאתי כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. ובמקום שיש מחלוקת, אפילו יהיה לא בית מקדש מעט, פה זה בית כנסת, יהיה בית המקדש האמיתי יחרב. איפה שאין שלום נחרב. כנסייה ויש בה שלום, תעמוד. בית כנסת ואין בו שלום, יחרב. כנסייה, מיקוס פקוס, צ'וקונוס, מקונוס, והם ביניהם באחווה ורעות ושלום, המקום יעמוד לנצח. בית כנסת, היכל, ספרים, גמרות, ראשונים, אחרונים, זוהר, בבלי, זה ירושלמי, ויש מחלוקת, יחרב. אמר, זכה לעשות מעלת השלום. דבר שלישי לא פחות חשוב. אמר, מה? אמר, זה שהיה חוזר הביתה, זה, שהוא יחזור הביתה עם האבא, אשתו שאל אותו, נו, איך היה היום להיות שליח ציבור? הוא יגיד לה, לא עליתי. למה? הרב אמר שהשני יעלה. טוב, אין דבר, אשריך שוויתרת, אבא שלך יש לו נחת. הוא אומר, אבל אם החם, זה אם החם היה חוזר הביתה. אשתו, מה הייתה? אומרת לו, נו, נו, עלית למען אבא שלי. הוא היה אומר לו, ויתרתי, כי זה אבא שלי ויתרת, מה, אני לא מכירה אותך? אם זה היה אבא שלך, לא היית מוותר. היה הולך לו השלום בית. אומר הרב שלמה זלמן אוירבך, אני שנתתי לו עצה, הבאתי לו עצת חכמים, הבאתי לו עצה עם הסתכלות קדימה. אבל רשע מה היה אומר לו, לפי אוס, אני גברי. יושב, אומר לו, אבא זה לפני החם. אני אומר לך, מה, אני מבין חיים, אני עברתי חיים, יש לו גורמת של מת. לפי מה שאני מבין בהבנה שלי, מטען זרחן עוד 5 דקות באוטו. זה מה שאומר דוד המלך עליו השלום. ממשיך וכותב, ובדרך התאים לא עמד. רגע, לא הבנתי. מה זה בדרך התאים לא עמד? מי יכול להסביר לי? למה דרך התאים לא עמד? מה זאת אומרת דרך התאים לא עמד? מקודם אמרנו, לא הלך בעצת רשעים. מה ההבדל בין הלך לבין עמד? חשבת על זה פעם, רבי מורז? לא הלך, אומר מדרש תהילים, לא הלך. מה זה לא הלך? הרשע מוליך אותך, לאנשהו. אבל החטא מעמיד אותך, תוקע אותך באותו מקום. זאת אומרת, אתם ניצבים היום כולכם, מה זה עומד? ניצב. עומד מי שהולך בדרך חטאים, בסופו של דבר עומד במקום, לא יכול להתקדם לשום מקום. למה? עומד למשפט. כל הזמן יש לו חיים של משפט. למה? מה עשית? הלכת בדרך של חטאים. חשבת שהדרך של החטאים זה טוב מהדרך של המצוות והמעשים הטובים. אומר דוד המלך, אם אתה רואה אדם שחוטא להשם, אל תעמוד שם, כי הוא ישאיר אותך עומד במקום. בא לי בחור, כן, הוא לא פה, שאני לא מזהה אותו, אני בלי משקפיים, בחור מאקו. הייתי בשיעור, אני חושב, לא, זה לא היה כאן, זה היה בשיעור האחרון שלי באקו, בתוך שכונה. איך? נכון, יכול להיות. בא לי בחור, שאל אותי שאלה בחוץ, מה זה מתוק? אמר לי, אני יכול לך שאלה, כן. באמת ראיתי שזה, הלב שלו יצא החוצה, הוא שם את הלב על השולחן. אמר לי ככה, זה אני, זה האמת שלי. מה הרב אומר? אמרתי לו, מה? הוא אומר, יש לי חטא ביד, שאני בטוח שהחטא הזה תוקע אותי. הרב, יכול להיות שזה מה שתוקע אותי והורס לי? אמרתי לו, מה זה החטא הזה? אמר לי, אבון אשת איש. אמרתי לו, שתדע לך. אומרת הגמרא באבון אשת איש, כל אשר יעשה לא יצליח לעולם. החטא הזה יתקע אותך, אתה איך שאתה תעלה, אתה תיפול. ישבתי
בחג היה מישהו שהגיע, איזה אורח, הגיע ואמר לי שהוא מעיד על החיים שלו ועל החיים של עוד שני אנשים שהוא מכיר, שהיו עם אישה נשואה. אחד מהם היה איזה חודש, אחד מהם היה פעם אחת, ואחד מהם היה איזה שנה שלמה הלך. הוא מעיד, הוא נשבע לי הרב, שלושתם, אני אומר לך, שלושת האנשים האלה, החיים שלהם שנים על גבי שנים חיים גמורים. גם שהוא עולה הוא נופל, גם שהוא מנסה הוא נכשל. לא משנה מה הוא עושה, הקדוש ברוך הוא לא מצליח אותו. הוא מקבל מכות אחרי מכות אחרי מכות אחרי מכות. זה מה שאומר דוד המלך. הוא בדרך חטאים לא עמד. אל תעמוד עם אנשים חוטאים, הם יגררו אותך. אל תהיה שם איתם, אל תלמד מהם, אל תעשה כמוהם. לכן כתוב, הוא במושב לצים לא ישב. אל תשב איתם. אתה בא לאיזה אירוע? קח לך פינה שקטה. קח לך פינה של כמה דתיים נחמדים. קח לך פינה של איזה רק גברים. אתה לא מבין כמה כיף, תאמינו לי. לא עוברים בחורות מול העיניים, לא הסתכלת, לא תוריד את העיניים. על מי הסתכלת? תהית, אתה כנוס. אני איזה אבות רק כנוס. מה יכול להגיד לך, הסתכלת על אח שלי החרדי? איזה דברים אני שומע. אתה יושב עם אנשים בני תורה, שומע חידוש, מעבירים לך לשולחן, תודה אהוב שלי. בשולחנות של מושב לצים, מה הם עושים? מדברים על בחורות, על נשים, על עריות, על זנות, לשון הרע, מעבירים שחטות. בן פורת יוסף, כל אחד אף של זוהר ארגוב, בן פורת יוסף. כל אחד, הסניף המסניף, בן פורת יוסף. כל אחד יש לו אף, מה זה שפיץ נהיה לו? רץ על הפסים, אומר, במושב לצים, לא ישב. למה? כי זה מה שבסוף יושיב אותך. אומרת הגמרא, אומר מדרש תהילים, תרתי משמע. אתה תשב עם ליצנים, כל החיים אתה תשב במקום. אתה תשב במקום שלך. כתוב, היושב בבית האסורים. אתה תשב אנשים כאלה, בסוף תסתבך. בסוף תעמוד למשפט. בסוף תלך למקום לא נכון. אם אתה תקשיב לרשע, אם אתה תעמוד עם חוטא, אם אתה תשב עם ליצן, ומי זה ליצן? כל מי שמדבר על יבלי העולם הזה. אין בעיה לצחוק, אין בעיה להסתלבט קצת, אין בעיה לחייך, אבל בקדושה, בלי שטויות. תשב עם החבר'ה הצדיקים האלה, הירי שמיים, תאמינו לי, הם צוחקים יותר מאשר החילונים, אבל בלי תומה. בלי שטויות. יושבים בכיף, נכון, אפילו שותים קצת, אבל נפתח הלב, עוזרים אחד לשני. אתה רואה מושב של קדושה. שניים שישבו ואין ביניהם דברי תורה, אוי ואבוי להם. אמת. לכן אומר דוד המלך, אני רוצה לתת לכם עצה. בכלליות עכו, תיזהרו מחברה רעה. תיזהר מהחברים שלך. תיזהר ממי זה שהתחברת אליו. כי זה שהתחברת אליו, יום אחד תוכל להיות כמוהו או יותר גרוע ממנו. כי בדרך כלל שמושכים אותך לאן שהוא, בסוף אתה מושך את עצמך יותר גרוע. לפעמים בן אדם אומר לך, בוא, שב איתי. אתה רוצה להיות כמוהו. כשאתה כבר נהיה כמוהו, בא לך להיות יותר גרוע ממנו. כאילו יותר טוב ממנו. אמר לי מישהו פה, לא רחוק ממכם פה, בנהריה, אמר לי, דע לך, אני מכיר אנשים שהיו ילדים טובים מבית טוב, רחמניים, בעלי חסד, לב ענק, התחברו לאיזה פשע, נהיו חיילים, מחיילים הפכו לסגני אלופים, בסוף נהיו רמטכ"לים. אומר, מאיפה זה התחיל? הוא התחבר. התחברת? נגמרת. תראה לי מי חברך? אני אומר לך מי אתה. עם מי שאתה תלך? זה מי שאתה תהיה. עם מי שאתה תשב? זה מה שממך יצא. עם מי שאתה עמוד? שם תתקע כל החיים שלך. למה? הכל תלוי מהסביבה שלך. נכנסה לך לחיים איזה בחורה לא טובה? איזה בחורה רעה? נכנסה לך לחיים איזה בחורה קצת לא מאה? היא תגמור לך את החיים ואתה רק בן 14 וחצי. יש לי מקרה כזה. אתמול אני
עמית, ארי החתן שלי ועמית אח שלו, עומדים ביחד אחרי השיעור האחרון, היה לי בכפר סבא, היה לי בחולון. בחור נוסע לקורקינט חשמלי כזה, פתאום הוא קולט אותי עוצר, בוכה, בוכה, ילד צעיר, בן 15-16. בוכה, מה אתה בוכה, חיים שלי? בוכה, לא יכול, מה אתה, מה יש לך? הרב, בוא תן חיבוק, חיים שלי. חיבקתי אותו, בוכה, בן פורת יוסף, תבכה כפרה, בשביל זה אני פה, חיים שלי. תירגע, מה יש לך? הכרתי איזה מישהי, ופתאום בידי אחרי כגובה, וזה, וזרקה אותי. תגיד, איזה אתה בוכה? בן כמה אתה? 15 אומר לי. בת כמה היא? בת גילי. תגיד לי, זאת יש לה קופסה? ממה אתה מתרגש? זאת זרקה אותך היום, תזרוק אותו מחר, תזרוק אותו מחר, עד שתזרק יום אחד. מה אתה משוגע? זה דור שאין להם מוח. זה גיל שאין להם קופסה. זה דור שהם לא חושבים. זה דור שהם לא יודעים. הם יודעים כל מה שלא צריך, מה שצריך הם לא יודעים. מה שאסור לטעום הם טועמים, מה שצריך להמתין לטעום הם כבר טועמים, ומה שצריך להמתין הם לא ממתינים. זה דור הכל הפוך. זה דור שסבתא שלי הייתה עם 6 חלוקים בסכנה, והיום בחורה בקניון עם בגד ים. זה דור מפגר. זה דור הפוך. על מה אתה בוכה? לכל גיל יש מה שמגיע לו, תמתין, תתקדש, תביא בחורה טובה. צדיקה, בלי שריטות, בלי חריטות, היום אתה מתחתן עם, היום אתה יוצא עם בחורה, עם מלא, איזה דיסק שרות. זה כבר לא דיסק, זה איזו USB שבור. חבר שלך אומר לך, מה, שמה, יש לי חברה, תביא גם אתה חברה, וזה, אין כמו זה, וזה, מה אתה מקשיב לו? הוא עוד שבועיים בוכה כמו תנין, כמו לקוסט, דמעות של דם. ילד בן 16 הולך עם סופר קופי של רולק של 130 אלף שקל. תגיד, זה לא טמבל. אין לו 20 שקל לקנות בגט בלי שוארמה. זה משוגע, זה קונה שניצל בלי פירורים. זה מוח, רבי מוח, אז מה? זה חולי. הולך ברחוב ככה, מה אתה? גם גנבת אותו, הסופר קופי, לא מעניין. זה משוגע זה. עכשיו, והיא גם פגרת, מה אומרת לה? זה אורגנל. מה את מבינה? את בעצמך בת 14 לא מבושלת. איזה אורגנל. צחוק, צחוק, אבל יכול להיות זה הבת של מישהו פה. צריך לשמור על הילדים, אמא. אומר דוד המלך, אומר מדרש תהילים, אומר תהילים רבה. אומר כל ברדת, צריך לחשוב על זה, כי על בניו, על ילדיו, על בנותיו. שלא יתחברו לחברה רעה. שלא ידברו עם אנשים רעים. מי זה אנשים רעים? אולי הם לא רעים, אבל ההצעה שלהם רעה. הם עושים חטאים. הם לצים. הם כל הם יושבים צוחקים, מעשנים. יצאתי מגועל נפש, יצאתי רבי מור הזרוף שלי, יצאתי מאילת עם אשתי. בחדר שלנו, ממול החדר שלנו, היינו בהרצאות, הייתי בשני הרצאות יום אחרי יום שם. אני, גם אני הייתי יום אחד צעיר, לא הגעתי לגיל 40 בדילוגים. גם אני הייתי בן 16, 15, 17, גם אנחנו היינו. השם ידי, לא התנהגנו ככה בחיים שלי. ילד בן 14, 15, 16, 9 בחורים עם בחורה אחת, יוצאים מחדר, הזדעזענו, וכולם כוס ביד, יעני של הצבע של הרדבול וודקה, קש, חייב קש, לא יודע מה השפעת של הקש, לא יודע, כנראה הוא מכניס את זה דרך האף, לא יודע. צד שני, סיגריה דלוקה, ספק סיגריה, ספק חומר שהוא בעצמו לא יודע מה הוא גלגל. כן, והבחורה יוצאת אומרת, נו, נו, מה, וזה, ו... והם שם סתמי, ו... ואני מסתכל, ואז קולטים אותי, יו, רבינו! היא עושה לי, יו, לא נעים! אחד ממסה לי ככה, יו, לא נעים! אני כזה, מה אתם עושים פה? יו! בואו, בואו, תראו, הרב, וואלה, וזה סטלה, וריח של וודקה מהפה, ואני בא להשתעל עליו, זוז. ואז אתה רואה את הבחורה יצאת מהחדר, זה הלבוש שלה, זה לא... הלבוש שלה, הם יצאו ככה כביכול איזה... הלבוש שלה, פס, פס, זהו, אין... יעני פס רחב של פלזמה. כמו לקחו ספגטי ושמו שתי חתיכות ספגטי. איפה האבא?
איפה הילד? איפה אתה בתור ילד בן ישראל? איך הגעת לשם? מה אתה עושה שם? זה יכול להיות אחותך. אתה יכול להסתבך. אתה תשלם על החטאים האלה. למי הקשבת שהגעת לשם? מה אתה עושה שם? במקום לשבת במושב של קדושים, במקום לעמוד במקום של צדיקים, במקום ללכת בעצת חכמים, שזה יוביל אותך לגן עדן, זה יוביל אותך לאישה טובה, זה יוביל אותך לבית נאמן וכשר, זה יוביל אותך לילדים טובים. לאן אתה הולך, אומר דוד המלך? לכן נאמר אשרי האיש, אשרי האיש שמה? שלושה דברים אל תעשה. אם לא תעשה את זה, תראו מה בא מיד אחרי. כי אם בתורת אדוני חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. אם לא תעשה שלושת דברים, לא יהיו לך עצות של רשעים, לא תעמוד עם חוטים, לא תשב עם לצים, אתה תראה שהלב שלך ירצה רק את הקדוש ברוך הוא. זה אומר שלום, זה אומר דוד המלך. ככה מתחיל ספר תהילים. לכן, עכו, אהובים שלי, אני מבקש ממכם בכל לשון של בקשה, באשת חיל כתוב, דרשה צמר ופשתים. שתדעו, צמר ופשתים זה סוגי כותנה בת שונים. זה בשפה שלנו נקרא שעטנז. אסור לחבר אותם ביחד. אמא חכמה שיושבת כאן, בחורה חכמה שיושבת כאן, אישה חכמה שיושבת כאן, ילדה צעירה חכמה שיושבת כאן, תזכרי, אשת חיל אמיתית, זה דרשה צמר ופשתים. בבקשה ממכם, תמיד תמיד תדאגו, לא לחבר קדוש ותמה. אל תחברו שחור ולבן כי יצא אפור. תשאירו אותו שחור או לבן. תזכרו את זה. אם תחברי את הבן שלך עם מישהו רע, יצא לך ילד רע, והוא לא ילד רע, אבל חיברת אותו עם רע. אם תחברי את בעלך מחר עם חבר רע, יצא לך בעל רע. כמה פעמים בעל אישה אומרת לי, 13 שנה נשואים, 12 שנה הבחור הזה לא הוציא מילה אחת רעה מהפה שלו. הוא לא יודע לקלל, אין לו ניבול הפה. שנה האחרונה התחבר לאיזה מישהו, כל השנה הזאת שומעת יא בת, שומעת יא אחו זה, שומעת יא זה, שומעת אני זה, ומי את יא כלום, ויא אפס יא סמר... מאיפה זה בא לך? היא אומרת, בדקתי לעומק מה קורה אצל חבר שלו בבית. אשתו אומרת שכבר 20 שנה נשואה להוא, והוא 20 שנה רק כלל. איך התחלת לכלל? התחברת למכלל. עורך חכם לא מחבר את הילדים שלו עם מה שלא קשור. אל תחבר. דרשה צמר ופשתים. אל תחבר צמר ופשתים. אל תחבר ביחד. למה? כי זה יתחבר, זה יתקלקל. לא, אני רוצה להציל אותה, רבנו. היא ילדה מסכנה, אני רוצה להציל אותה. אומר שלו, אומר דוד המלך, תציל את עצמך. אחרי שתציל את עצמך, תלמד איך להציל אותה. כי אם תנסה להציל אותה, אתה בסוף תיגרר אחריה. אל תנסה להיות לצדיק יותר מהתורה. לא, אני באתי לעזור, באתי לעזרת חבר. מה זה, מחבואים? מה זה באתי לעזרת חבר? תעזור למי שרוצה לעזור לעצמו. אחרת לא יהיה מי שיעזור לך בסוף. אתם פה רובכם חבר'ה צעירים, אקו. אני מבקש ממכם. יש בחור צדיק. אני לא אגיד את שמו. הוא קיבל עצמו קבלה אחת אחרי זה שיעור שלי. היה לי שיעור בנעריה. הוא קיבל קבלה אחת, רבי מור הזה. לחסום ולמחוק את כל החברים שגוררים אותו לרע. אלה שלוקחים אותו למועדונים, לברים, אלה שלוקחים אותו למקומות רעים, אלה שלוקחים אותו לכל מיני... הוא קיבל עצמו אחרי השיעור, אני חוסם אותם. זה היה לפני 3 שנים. היום בן פורת יוסף, הוא לומד בישיבה בחיפה. בואו תראו אותו צדיק, בן תורה. אילוי בישיבה. איך אתה יוצא מרע? אתה עוזב את הרע. אחרי שאתה עוזב את הרע, תתחיל לעשות טוב. אי אפשר לעשות רע וטוב ביחד. אי אפשר.
צריך לעזוב את הרע, לעשות טוב. עכו. אני ודאי לי שיש פה בחורים, תלמידי חכמים, יש פה בחורי ישיבות, יש פה מרנן ורבנן שיושבים כאן. כולנו מכירים את ריש לקיש. ריש לקיש היה קודש קודשים. אחד הקדושים שיש בכל הגמרא שלנו. קודש קודשים, ריש לקיש. אומרת הגמרא, ריש לקיש היה ראש השודדים. ביום שהוא חזר בתשובה בנהר הירדן, עם הסיפור של רבי יוחנן, היו איתו על שפת הנהר שני השותפים שלו. הם היו שלושה, ריש לקיש ושני שותפיו. אמר להם ריש לקיש, בואו איתי לעולמה של תשובה, בואו איתי לעולם של תורה. אמרו לריש לקיש, יאללה, צחק אותה עכשיו, משחק אותה. אתה שודד, אתה מה אתה? אתה ראש העבריינים. אתה על קפונה שלנו, איזה תשובה, שמה תשובה. אמר להם, בואו נחזור בתשובה, איזה חיים יהיו לנו. אמרו לה, תקשיב, מספיק עם השטויות שלך, אתה תחזור בחזרה אלינו. בואו, שובו איתי. אמרו לו, השתגעת. אומרת הגמרא, ריש לקיש חזר בתשובה. הם לא. ריש לקיש זכה לכל הטובות שבעולם, כולל לאחותו של רבי יוחנן, שהייתה יפה מכל אנשים. זכה ללמוד גמרא עם רבי יוחנן. ושני השודדים נשארו שודדים. אומרת הגמרא, דבר פלא. למה? אומר הם שנשארו ביחד, זה גרר את זה. זה התנתק מזה, נהיה קדוש. אם אחד מהם היה מתקשר אליו, היה קדוש. אם היו שניהם, היו קדושים. אומר, אלה שנשארו בתומה, נשארו ביחד. אלה זה שהתנתק, הלך לקדושה. אומר, מפה אתה למד, שאתה מתנתק מתומה, אתה נהיה קדוש. שאתה מתחבר לתומה, אתה גם אם אתה קדוש, נהיה תמה. כל אחד פה יכול להיות ריש לקיש. יום אחד עבריין, יום אחד מושפע, יום אחד חוטא, יום אחד שוגה, ויום אחד, הקדוש שבקדושים. מה צריך לעשות? ייפרד נא מעליי. אברהם אמר ללוט, אנחנו צריכים להיפרד. או שאתה הולך בדרך שלי, או שאתה ממשיך בדרך שלך. בסוף כל סדום ועמורה נחרבה. אתה רוצה להיחרב? תמשיך ללכת עם אנשים רעים. תמשיך לשמוע להצע של רשעים. תמשיך לשמוע שידורי רדיו וכל מיני כופרים. תמשיך לשמוע כל מיני תוכניות, סדרות, ונראה לאן לאשתך תגיע בחיים. תמשיך לראות כל מיני שטויות. נראה לאן תגיע. נראה איזה מחשבות יכנסו לך. רבותיי, מה שהולך היום בחוץ זה גועל נפש. איזה מחשבות. איזה דמיונות. איזה סדרות. אני לא רוצה להגיד לכם פה, יש פה עדיין חבר'ה, נכון, הם כבר בוגרים, אבל הם עדיין ילדים. יש תוכניות במסכים, יש תוכניות בנטפליקס שמעבירות אדם על דעתו. אני לא רוצה לפתוח את זה בשיעור פה, אמרתי אולי אני אדלג על זה. אבל יש לי זוג שאחרי סוכות מתגרש. אתם לא תאמינו על מה. אנשים שהיו נשואים 24 וחצי שנה. מגיל 18 וחצי, 19 שלהם. האישה היום, הגזמתי בת 44. הם נפתחו לאיזה סדרה מסוימת, ולא אגיד את שמה. ובסדרה הזו שם הכל מותר והכל אפשר, ולמה להישאר מיושן? בוא נתחדש, בוא נחדש, בוא נוסיף. שם בסדרה הזאת יש כל המוסיף מוסיפים לו. ואיך זה מתחיל, איך אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, איך זה מתחיל? זה מתחיל ממחשבה, מראייה. אחרי הראייה זה עולה למחשבה. אחרי המחשבה זה יורד ללב, אומר רבי נחמן, ואז מהלב זה מגיע למעשה. זה ארבע שלבים. רואה, שומע, מעלה למוח, המוח משדר מהר ללב, והלב משדר מהר, בוא ננסה. והם אחרי מחשבות, בוא ננסה. ניסו. ואחרי שניסו במשך שבועות שלמים, הוא לא יכול להסתכל עליה בפנים.
קורא לה במילים, הגיעו לבית הדין הרבני, לא משנה איפה, והדיין ישב ובכה. הזוגיות הכי יפה בעולם. 5 ילדים, 6 ילדים. יש להם בית, יש להם עבודה מסודרת, כבוד, הכל. הוא עובד באיזה מקום, היא אישה מאוד משכילה. פירקו בית, אחרי 20, מלא אתם לא מסתדרים, מלא אישה רעה, נחש בבית, מלא גבר מאמלל, מרביץ, אני יודע, יש סיבה להתגרש, מלא מוצדקת. זוגיות הכי יפה בעולם, הכניסו מחסך לתוך החדר, שינה. אני לא יודע איך אנשים מכניסים, אני לא יודע איך מכניסים מסך לתוך, חדר שינה זה חדר שינה, כמו שהוא נשמע, שינה, לישון, להיות עם אשתך, לדבר איתה, לא לראות אחרים מדברים. אנשים הכניסו לחדר, אנשים מדברים. במקום הם שניהם לדבר אחד עם השני. תראה כמה טמטמו אותנו עם עגל הזהב הזה. הכנסנו אנשים רצים מולנו במקום לרוץ ביחד אנחנו. הכנסנו אנשים עושים מעשים כדי שנעשה אולי גם אנחנו. הכנסנו אנשים מדברים במקום שנדבר אנחנו. זה המסך התמה הזה בחדר, גמר להם את הזוגיות. מאיפה זה הגיע? הם ראו תוכניות. עצות של כל מיני כאלה שנקראים לוגית. שהיא שם נתנה הנחיה איך לשפר את חיי ה... פרקה בית. ואתם יודעים מה זה? אני יודע. כמה בתים מתפרקים ככה ואני לא יודע. כמה אנשים משתגעים ככה ואין לי מושג שהם כאלה משוגעים. זה הכל בגלל שהלכנו בעצת רשעים. אתה הולך לקבל עצה ממי? בחיים אל תקבל עצה מאדם שהוא לא תלמיד חכם או לא ירא שמיים. כי תלמיד חכם רואה קדימה, הוא רואה את הנולד, הוא חכם. ירא שמיים, יגיד לך רק מה שהשמיים שמחים בו. אתה צועק, למענך אלוקים חיים. אתה רוצה למענך אלוקים חיים? לך למי שלמענה חיים, שיש להם אלוקים. משם תקבל עצה. עם אנשים כאלה תשב. הולכת חכמים, אומר שלמה המלך, הבן של דוד, יחכם. רואה כסילים, יהיה רוע. אם אתה תחבר למטומטם, אתה תהיה מטומטם. אם אתה תחבר לחכם, אתה תהיה חכם. אם תתחבר לאדם מצליח, תאמין שתצליח. כי כשאתה מתחבר למישהו, לא סתם אתה רוצה להתחבר אליו. כי אתה נהנה ממנו, אתה רוצה להיות כמוהו. אתה רואה אדם עשיר, בא לך להיות קרוב אליו, למה? כי הוא עשיר. אתה אומר, אם הוא עשיר, אולי גם אני עשיר כמוהו, אולי יסדר אותי. כי אתה מבין בראש שהחכם משפיע חוכמה. העשיר משפיע כסף. וגם הטיפש משפיע טיפשות וכסילות. אל תתחבר אליו. לכן קהל קדוש, אומרת הגמרא, מי שנכנס לביתו של... אם אתה נכנס לבית מסריח, אומרת הגמרא, למרות שבאת עם בגדים נקיים מהכביסה, חדשים מהניילון, אם נכנסת לבית הזה והוא מסריח, זה נדבק בך הריח. כמו שנכנסת לבית שהריח בו טוב, נדבק בך הטוב. שב עם אדם שמעשן, יהיה לך ריח של עשן. ריח של סיגריות. שב עם אדם שעושה עכשיו צינגלה, יהיה לך ריח של צינגלה. לא עשת צינגלה, אבל אתה כבר מסריח. אתה בדרך לעשות צינגלה. למה? כי ישבת איתו. אתה נדבקת בו. אתה בדרך להיות כמו יותר גרוע. ואולי הוא מסתפק בצינגלה, אתם אחד תגיע למצב של תתזריק. כי לפעמים שאתה רוצה להגיע לאיזה רמה של מישהו, אתה מגיע ליותר נמוך ממנו. לכן קהל קדוש, אומר שלמה המלך, פגוש דוב שחול, שקול, ואל כסיל כיוולתו. עדיף שתפגוש עכשיו בדרך, אח שלי אהוב, דוב שקול, ולא כסיל ביוולתו. אתה יכול להסביר לי את זה?
אם אני פוגש דוב, אני צריך להיבהל או להגיד לו שלום דובי? זה לא פה הדוב. אתה צריך להיבהל. אומר שלמה המלך, פגוש דוב שקול. עדיף שתפגוש דוב שהוא שקול. מה זה שקול? עכשיו קברת בן שלו. אבל לא כסיל בעיוולתו. אומר למה? דוב שקול הוא עכשיו בצער. הוא מהצער שיש לו? מה הוא יכול לעשות? הוא ישרוט אותך. אבל אדם טיפש, אדם רשע, יגמור אותך. מי הם כסילים? כל מי שלא מתעסק בתורת חיים. מי היא תורת חיים? התורה הקדושה שלנו. שהיא מלמד לך מה זה לחיות חיים. מה זה חיים תיאוריים וקדושים. מה זה חיים של חסד ונתינה ואהבה וכבוד ושלום ורעות. אתה לא הולך בדרך הזאת? תעבוד. זה לא אני אומר. שלמה המלך עליו השלום החכם, מכל האדם אומר את זה. לכן שתדעו, כל הנפילות שיש היום בחוץ, זה רק חברה רעה. אני לא יודע אם הגברת הזאת פה, אני לא רוצה לפגוע, חס ושלום, השם יעיד עליי אחרי 120. כל מה שלא אמרתי תמיד, זה לא כדי לפגוע, זה כדי שאולי מישהו יזדעזע וימשיך לפגוע בעצמו ובעם שלנו. אם היא נמצאת פה אותה אחת, ודאי שלא תגיד שזה היא, ודאי שאני מצטער בפניה, אבל היא היום מתחזקת ברוך השם. אני פעם אחרונה שראית זה היה בשיעור בנהריה לפני כמה שבועות, וכל כך שמחתי, כל כך שמחתי שהיא ככה נראית. אף אחד לא יודע מי זאת, אז אין מה... רבי מורז, יצאתי משיעור בנהריה, באה לי בחורה לפני הרבה זמן, ברוך השם מתחזקת, היום היא כבר מחוץ לזה, שהייתה עם הרבי 4 שנים. 4 שנים עם הרבי, רבי מורז. אתה יודע, אני תמיד אוהב ללמוד מהחיים של אחרים, כי החיים זה בית ספר, והכי טוב ללמוד מהבית ספר של החיים. והיא שאלה אותי אם יש לי תיקון, אין לי תיקון, היא באה עם חברה. ואז הסברתי לה מה לעשות בלי כל הרבנים והבאבות והחרטות, תשובה אמיתית מהלב, מהנשמה, 3 דקות, אבל די. ברוך השם מתחזקת, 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 מתחזקת. ברוך השם, ראית פעם אחרונה, בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. אבל אתם יודעים, שאלתי אותה איך היא הגיעה למצב כזה שיש לה בן זוג ערבי? היא אמרה שהחברה הכי טובה שלה אמרה לה שאין כמו ערבי. יותר טוב מיהודי. ערבי מפנק. ערבי קונה. ערבי יכבד ואוהב אותך, לא כמו יהודי, אין להם כבוד. אמרה לה, מה דברת שטויות, הם ערבים, הם רוצחים, הם... אמרה לה, בואי תראי איך הוא מפנק אותי, בואי תראי איזה הודעות. תראי לי יהודי כותב ככה. היא אומרת, הרב, בדיוק חודשיים לקח לי, עד שהכרתי את האח של הבן זוג שלה. 4 שנים הייתי איתו. 4 שנים הייתי איתו. עד ששמעתי שיעור שלך. והתנתקתי. אבל מה הצעת לי? מה הצעתי לה? לא אמרתי את התנתקי ממנו. אמרתי את התנתקי ממנה. כי אם תתנתקי ממנו, היא תחזיר אותך אליו. אם תתנתקי ממנה, ממנה לך יותר קל. וזה עבד, ברוך השם. למה? צריך להיזהר. תודה, אהוב שלי. תודה, אהוב שלי. תודה, יעבדו חעמים. לכן קהל קדוש ואהוב שלי עכו, אם יש לי היום רצון אחד בשיעור הזה יותר, ביותר, מכל הקהל הקדוש שנמצא כאן, אם יש לי רצון אחד בלב שלי שאני אומר, הלוואי והשגתי את זה בשיעור הזה, זה שנחליף את החברה הרעה שלנו. זה שנדע למחוק אנשים לא טובים לנו. שנדע להגיד הוא לא בשבילי. אני אוהב אותך אבל אתה לא בשבילי. אני אוהב אותך אבל אתה עושה לי רע. אני אוהב אותך אבל אתה תכשיל אותי. אני אוהב אותך אבל אולי יום אחד אתה תיגרר אחריי, אבל אני עוצר עכשיו. אני, לאן שתלך, אליך הפוך. גב אפנה אליך, אך לא את ליבי. צריך עזרה, אני אהיה שם. אבל אני ואתה ביחד לא נהיה יותר. למה? כי אני אדרדר. אני אגיע למצב שלא יודע אם יש מי שיכול להציל אותי אחר כך. כי מה שהחברה עושה, אף רע לא עושה. לכן נקראת חברה על שם חברה. כי אם חובר אליך אדם טוב, אז זה חברה טובה. אבל אם חובר אליך אדם רע, אז זה חובר רע. ואין יותר רע.
מחוברה. תיזהרו מזה. תיזהרו לילדים שלכם. אתם הצעירים, תיזהרו על עצמכם. אתה רוצה לקבל עצה טובה? רוצה לך לשמוע משהו טוב? תבוא לשיעור תורה. תבוא לדבר תורה. אתה רוצה לצאת יום אחד צדיק, יהודי אמיתי? בלי תליון. יהודי שהשם יחבק אותך? שתשמע בשורות טובות באוזניים ותראה דברים טובים בעיניים שלך? תבוא לעוד שיעור תורה. תבוא לשמוע עוד גערת חכם מאשר צחוק של טיפש. אני יודע, סטנדאפיסטים מצחיקים, זה כיף. יא, זה כיף, דקה בטיק טוק. וואו, זה... אני יודע, זה כיף. זה עושה לך שמח, אבל זה משאיר אותך אדם תוסכל ועצוב. זה לא משמח לך באמת הלב. זה באותו רגע משמח את הנפש, אתה מחייך. הפרצוף שלך מחייך, הלב שלך לא. הנפש שלך לא. אתה רוצה שלי חייך באמת בנפש? תשמע לצעקה של צדיק. גערת חכם עדיפה מכל צחוק של איזה טיפש, מכל ליטוף של איזה מפגר. נכון, הוא יצחיק אותך בסטנדאפ. הוא יביא אותך למצב שוואו, אתה מה זה? דמעות. אבל יש הרבה דמעות אחרי זה. תבוא לרב לשיעור תורה, אולי אתה תפקד דמעות, כמה אתה מבין שאתה טיפש ורחוק. אבל יהיה לך שמחה בלב. תזכרו את זה. אתם הצעירים שיושבים כאן. כולנו, כל אחד כאן. כל אחד פה. אני ואתה. כולנו. אפילו המתוק כולנו. אנחנו חייבים להישמר. לא לחשוב שאנחנו מושלמים, מבינים. לא, לא. רבותיי, חברים לא טובים, יעשו לך את החיים שחורים. יש לי בחור שאני אוהב אותו עם פאות, עם פאות. צדיק עם פאות. התחבר לאיזה אחד חולה כדורגל. התחיל לראות כדורגל בבית, אחרי שנים שהוא התפטר מזה. אמרתי לו, תקשיב, זה יגיע למצב שאתה תלך למגרשים. אני? עם פאות? בחיים לא! מה פתאום? היום כל משחק של מכבי חיפה בסמי עופר הוא ראשון. עם פאות. אוהד שרוף! שרוף לגמרי. איך זה התחיל, רבנו? תראה לי מי חברך? אני אומר לך, מי אתה? תראה לי למי התחברת? אני אגיד לך איך אתה תיראה. אין גלות. תחבר לאדם, מלומד? אתה תהיה מלומד. תחבר לאדם שיש לו לשון נקייה, כל פעם שקל להגיד לך, שי, מה זה? מה זה ניבול פה? יוכיח אותך, יתקן אותך, ישפר אותך. תוך כמה חודשים תגיע למצב שאתה לא יודע מה זה ניבול פה. מי שיקלה לידך תגיד לו, היי, מה זה? למה? אתה מחובר לאחד כזה. אבל אם אתה יש לך פן נקי ותחבר לאחד עם פן מנובל, כל מילה שנייה, מה הוא זה ואני זה, וגם אתה תהיה ככה, הוא זה וזה. יש לי בחור צ'קייטי בומן 100 פעם. צדיק, כזה עדין. לא עברו כמה שנים, הולך ככה בעיר. לא יודע, פנים מתוחות. אמרתי לו, מה קרה לך? לאיפה, למי התחברת בישיבה? אמר לי, איך אתה יודע, רבנו. אמרתי לו, אתה לפני שנתיים היית, מה נשמע הרב? היום אתה רבנו. כנראה יש לך ילד איתך בישיבה, שמדבר ככה. אמר לי, וואלה, זה נכון. למי שתחבר, זה מה שתהיה. זה לא אני אומר. זה דוד המלך עליו השלום כותב. אשרי האיש... אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך התאים לא עמד, במושב לצים לא ישב, ואם לא תעשה את שלושתם, כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. אתה יכול ללמוד תורה כל היום, לעבוד עם מוזיקה של תורה. אתה יכול לנסוע בדרך, שיעורי תורה. אתה מפרנס את הבית, הרצאה. אתה יושב ועושה לאשתך קצת חביתורטית, ועם הרצאה. ואתה בא עכשיו באמצע איזה לגלגל רולר, ובאוזנייה הרב מדבר. ואתה יום ולילה, אתה מתקדש. אתה עובד ומתפרנס וקדוש. איך? התחברת לקדושים. זה, יש לך חבר שאמר לך, ככה החיים. מה, אל תשמע לרשעים, אל תעמוד עם חוטים, אל תשב עם לצים, ואתה יום ולילה, תעבוד, תשען, יהיה לך תורה, שכר תורה. למה? תראה למי התחברת. לשיעורים של מי אתה הולך.
זה השיעור שלנו. אקו, את זה אני רוצה שנשיג אחרי השיעור שלנו. הרב מברטנורה כותב, הרב עובדיה מברטנורה כותב, איזהו דרך ישרה, איזוהי דרך ישרה, אמר לו רבי יהודה, חבר טוב. מי זה חבר טוב? הוא רואה אותך עושה דבר לא טוב, הוא אומר לך, אחי, אתה טועה. לא אומר לך, לא, אבא, אתה צודק, אני איתך, אני אחריך. איזה חבר מפגר. זה לא חבר טוב. אתם יודעים איך משחת כל גייט הגיע לכל גייט, להיות מישהי היום? מי יודע? איך כל גייט הגיעו למצב שכל גייט היום בכל העולם? מי יודע? אף אחד. אף אחד. הרי כל גייט היה מכין בצנצנות, אתם יודעים, של זכוכית, משחת שיניים, ומביא לאנשים לבתים. הוא היה אדם רגיל, כמוך, כמוני, ככה, פשוט. ויום אחד, כנראה, המשחה שלו קצת היה בטעם לא טוב. אז מישהו בא ואמר לו, אל תביא יותר את המשחה שלך, היא לא טובה. למה? זה לא הטעם שהיה פעם. הוא לא נפגע. הוא הלך מיד ושינה ועשה רצפט משופר ממה שהיה פעם. וכך הוא התפתח. הוא נהיה כל גייט שהוא היום. למה אני מספר לכם מי זה כל גייט, מה זה כל גייט? אותו אחד שהעיר לו, הוא עשה לו טוב או רע? אבל הוא העיר לו. כביכול אמר לו, המוצר שלך לא טוב. שמעת מה אמרת? הוא עשה לו לא נעים, הרגשה לא נעימה, אבל לתקן לו את העתיד. אם החבר שלך אומר לך איפה אתה טועה. ומתקן לך את העתיד, זה חבר טוב. ולא חבר שאומר לך שכל מה שאתה עושה זה טוב. אבל העתיד שלך רקוב. תזכור את זה. בסדר, אהוב שלי? בכל דבר. שים לך חבר צדיק. רב, חבר, ירא שמיים, תלמיד חכם. תדביק לך מישהו קדוש. שכל שאלה תשאל אותו. כל דרך, תברר איתו. ואתה תראה שיום אחד אתה תשב כאן, בן פורת יוסף. שכל הספרים פה יהיו לך בעל פה במוח. במקום לראות סרטים, ולזכור סרטים בעל פה, וסדרות, ולעקוב אחרי שטויות, ולהיות מרוסק ורקוב כמו אחרים ואחרות, יהיה לך חיים. לא כמו של חיות. חיים אמיתיים. כי תורה זה חיים. בלי תורה אין חיים. תראה איך נראים היום בחוץ ילדים. איך הם מתנהגים. איך הם מדברים. אין כבוד, אין מוסר, אין דרך ארץ, אין ערכים. למה? כי מקשיבים לכל הזמרים, לשטויות, רעיונות, סדרות, סרטים, טיק טוקים. איזה מישהו בטיק טוק אומר לך איזה משהו, אתה מקשיב לו, וואו, היית מה הוא אמר? מי זה הטמבל הזה? בא לך איזה מישהו, אומר, ככה וזה וזה וזה, פה, כך, תעשו ככה וזה, ותראו ג'י, טאג וזה, 1,200,000 צפיות. זה עצת רשעים. תתחיל לשמוע עצת חכמים. תתחיל להיות עם חכמים. תדבק לחכם, תהיה חכם. תדבק לאדם קדוש, תהיה קדוש. תדבק לאדם מידות טובות, תראה איך ידבקו לך מידות טובות. פתאום תבוא הביתה, ואשתך אומרת לך, יואו, מה זה שכחתי? מכילה, וואו, החלב באוטו, בטח הוא התקלקל, לא הרמתי, יואו, אתה יכול להביא. ואתה שלשום, אם דבר כזה קורה, אמך שימך, והשם ייקח אותך. וישרוף אותך, ואת שלמי על החלב הזה ביוקר, ואני אומר, זה הסוף שלך, ואת תשתי את החלב הזה רס בנמו, וזה... פתאום אתה רואה טובה אחרי שיעורי תורה, נדבק לאיזה... נדבק לאיזה רב עם מידות, נדבק לאיזה חבר עם מידות, נדבק לאיזה מישהו עם מידות טובות, אולי, אז כפרה, הלך החלב, כמה חלב? 6 שקל? מה, לא שווה? 6 שקל כפרה? 6 שקל, במקום שילך לך איזה שריטה באצבע כפרה עליי. זה בטוחה שער מנשה. בטח אומר את השער, אתה בסדר? קוש, קוש. מה החיים שלי? מה? זו האמת. מה? אני מקווה גם ששכחת, גם אם את שוכחת גם את 100,000 באוטו שאספנו, מת השם. רק אל תשכחי, בסדר? אחרי את השינון. למה? תראה לי מי חברך, אני אומר לך מי אתה. רבי מורז, זה לא רק שעה חמה שהייתה לי, שעה מתוקה שהייתה לי. זה שעה שאם ניקח אותה לחיים שלנו, אפשר להיכנס ליום כיפור הרבה יותר רגוע. למה?
כי יום הכיפורים על הכל מכפר. אבל לא בן אדם לחברו. יום הכיפורים מכפר לך על כל החטאים שלך. אבל לאן שהגעת בחיים, רק אם תתחיל להיות עם קדושים, יתכפר לך. כי תזכור, לבוא יום אחד ולצעוק אבינו, חטאנו, פשענו, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיבה. זה השתבח שמולד, אשרנו, אשרנו, אשרנו. אשרנו, השם, השם, אל רחום וחיינו, השתבח שמולד. אבל אם יצאת אחרי הסליחות, אחרי הכיפור, יצאת עם חבר, ושוב פתחתם את הטלפון וראיתם שטויות, שוב חיפשתם לעשות שטויות, שוב חיפשתם להביא איזה משהו, לעשות קומבינה, שוב חיפשתם ללכת מהצד, לגעת במישהי שאסור בנידה, להרוס לעוד ילדה את החיים שלה, מי צריך את ה... מי צריך? נשארת קליפה, נשארת רקוב, נשארת אותו דבר. אתה יודע מה תלוי הכיפור שלך? אם תקבל על עצמך לשנות את הסביבה שלך. אם היא טובה, שמור עליה. אם היא רעה, תחליף אותה. אם היא רעה, זוז מנה. זה יעשה לך כיפור עם חתימה טובה. כי בסוף החותמת, זה מי החברים שלך. הרב, אני רוצה לעזוב את האישון. אני רוצה לעזוב את האישון. אל תעזוב את האישון, אני אומר לו. תמשיך לעשן. תעזוב את זה שמוכר לך ואת זה שאומר לך תעשן, או בוא נעשן ביחד, או מביא לך, או חבר שיכיר לך. תעזוב את הסביבה שלך. אתה תראה שלבד תעזוב את האישון. לבד זה אתה תעזוב את זה. הכל זה הסביבה. הכל זה הסביבה. תזכרו את זה. ולמדנו היום תהילים. ואיזה תהילים? פסוקים בודדים. רבי מור, אז הוא לא יודע אפילו על מה הוא כיוון היום. הוא אפילו לא יודע מה הוא כיוון. הוא כיוון ללמוד ספר תהילים. ואני כיוונתי ללמוד על השפעת החברה והסביבה. ולהתחיל מספר תהילים. תראה על מה הוא כיוון היום. איזה לב יש לילד הזה. זכתה אשתך, מי שהיא לא תהיה. השיעור הזה כולו מוקדש להצלחת ורפואת ובשורות טובות וישועות של מארגן הערב. רבי מורז, השם ייתן לו כלבבו, מורז בן? נרנה? ארנה. השם ייתן לך כמו הלב הטוב שלך, אמן ואמן. קהל קדוש, השיעור מוקדש לעוד הקדשות? השיעור מוקדש גם לעילוי נשמת איתי, אסתר, אתי אסתר, בת סוניה. השיעור מוקדש להצלחת כולנו. שאחרי השיעור הזה נלך ונחליף חברה, ונשפיע טוב אחד על השני, ונדבר דברים קדושים אחד עם השני, ונפתח שיעורי תורה ונראה ביחד, ונשלח תקצירים יפים של שיעורי תורה, ולא זנות ועריות וצחוקים וטרלול. זה לא עושה אותנו טובים יותר, תזכרו את זה. אקו, אני מכאן לעוד שיעור באקו. ב-11 וחצי אני מתחיל את השיעור השני באקו. מי שרוצה לדעת... עולה הגרדום בבן גוריון, ב-11 וחצי אני מתחיל את השיעור השני. מי שרוצה להגיע, נושא אחר ושונה, מי שרוצה להגיע, באהבה מוזמן. קהל קדוש, שלושה דברים לפני שנצא, עוד לא סיימתי, שלושה דברים לפני שנלך. שלושה דברים. הדבר הראשון הוא, אני רוצה שכולנו נגיד תודה רבה, באמת באהבה, מגיע תודה למור הזה צדיק. אהבת נפש עצומה יש לי לבחור שכזה. אני קורא לו ילד, אבל הוא כבר גבר אמיתי. אני מודה לכם שהייתם ונשארתם והייתם גברים להישאר לשמוע את השיעור הזה עד הסוף. גם שלפעמים היה לא נעים, או וואלה הוא צודק, אבל אני גם, אני שם, אני חלק מזה. אשריכם שנשארתם, אשריכם שהייתם, אשריכם שבאתם, אשריכם שלא הלכתם, אשריכם שהייתם גברים אמיתיים, שזה גבר אמיתי, זה גומל חסדים בישן ורחמן. דבר שני, מי שרוצה לדעת מתי יש לי שוב שיעור באקו, נעריה, או בבית, איפה שצופים בשיעור הזה, בסביבה שאתם גרים בה, המספר לקבלת עדכונים מתי נהיה בעיר שלכם, אפשר לרשום את המספר שאני אתן, לשמור בזיכרון, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, מיד יצרפו אתכם. אז המספר להצטרפות הוא 050-63-222-63. אני אחזור. מספר להצטרפות לעדכונים, לדעת מתי אני אהיה בעיר שלכם, יום לפני או באותו יום יעדכנו אתכם שיש שיעור בעיר שלכם,
המספר שצריך לשמור אותו ולשלוח הודעה לשם, צרפו אותי שם ועיר, זה 050-63-222-63. קהל קדוש, דבר אחרון, מי שרוצה להזמין שיעורים לעיר עכו, בכל נושא שהוא יבקש, או אני אחין, לכל הקדשה שאתם תבקשו, באהבה גדולה, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, המספר להזמנת שיעורים לעיר עכו, לכל עיר שצופים בבית, זה 052-977-1033. אני אחזור. 052-977-1033. קהל קדוש, עכו, שאף פעם לא יחסר לכם כלום. שתמיד תמיד טוב וחסד ירדפו אתכם. יש כאלה רודפים אותם מחלות, צרות וכלבים. שאתכם ירדפו חסד, חסדים. אני מאחל לכם שנה טובה ומתוקה. טוב וחסד ירדפו לכם כל ימי חייכם. ותשבו בית השם לאורך ימים. ברוכים תהיו עכו, ניפגש בלייב בשיעור השני בעזרת השם. אני מתחתן בקזיים בחשבון, אפשר ברכה לילדים צדיקים? זה מה אני רוצה לך, ילדים צדיקים, אמן דמיון שלי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בין תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. תודה.